הציורים שבחרתי להציג בתערוכה הזאת זה ציורים מהתערוכה האחרונה שהצגתי, שנקראת צבאות. בשם צבאות יש שני משמעויות, זה יכול להיות ריבוי של צבא, וזה גם יכול להיות צבאות, אדוני צבאות. והעבודה הזאת נקראת שומר החומות, והיא למעשה מחברת את שני המשמעויות להיבריד אחד, ליצור אחד, שאי אפשר לדעת אם זה חייל שהתחפש לחרדי, או לעומת זאת חרדי שהתחייל. להבנתי, גם האמונה וגם צבא ההגנה, שניהם נועדו בעצם להגן עלינו כביכול מאיזשהו פחד שיש לנו בתור חברה שדורש איזושהי הגנה. אז למעשה הדברים שנחשבים בחברה שלנו כדברים מנוגדים, מצד אחד החרדים שלא מתגייסים ומצד שני החיילים שמייצגים את החברה החילונית, הם למעשה שני ביטויים שונים של אותו הדבר. יש כאן חייל, הוא עומד אל מול חומות ירושלים. עכשיו, אם תשימו לב, חומות ירושלים יש שני חומות. יש גם את החומות כמו שאנחנו מכירים אותם, וגם את חומת ההפרדה. עכשיו, אני חושב שאם אני אעמוד היום בירושלים, ואני אדבר עם מישהו בסלולרי, ואני אגיד לו, אני נמצא ליד החומות, אוטומטית הוא יחשוב שאני נמצא ליד חומות ירושלים, העיר העתיקה, אבל למעשה אני יכול להימצא ליד הרבה מאוד חומות, יש אולי אפילו יותר חומות של חומת הפרדה, ואף אחד לא יחשוב שזה שניהם אותו הדבר. חומה שמחלקת אזור אחד לשניים, זה לא משהו שאנחנו צריכים לקבל אותו כדבר של מה בכך, זה לא טבעי.